כמו האדם גם העץ צומע, כמו העץ האדם נגדע. ומיד נדבר על האלבום החדש שאהבה נפשי ועל ההופעה החדשה עם מרים תוקן ועם עידן טולדנו המפיק והגיטריסט. וואו, עבר הרבה זמן. כן, עבר הרבה זמן, אבל השיער עדיין ארוך. כן, עדיין. וגם עורכת דין. כן. וגם חלק מתוך קוורטט. בואי תציגי את החלק הדומיננטי בקוורטט הזה. עידן טולדנו. אהלן. מה שלומך? מה נשמע? ואתה כאן עם הגיטרה, מי חסר לנו? חסרות שתי בחורות, אלמות חן, אחת רחלי גלאי, דוקטור רחלי גלאי, שמנגנת שלו קלזמר, ונועה וקס, שמנגנת כלי הקשה. ואתה ברביעה הזאת מנגן גם גיטרה וגם עוד, נכון. וגם אקורדיאון, כמנהגך. נכון. זה לא פעם ראשונה שאני רואה אותך ככה, נכון. משלב את הכלים האלה. נכון מאוד. בואו, האלבום נקרא שאהבה נפשי, והוא מבוסס על שיר שהלחינה אותו אהובה עוזרי. היה לך קשר אליה? אני לשמחתי ולמזלי נפגשתי עם אהובה עוזרי לפני כמה שנים, וכתבה לי את הלחן הזה, ואני פשוט מודה לסולו יורמן שהפגיש ביני לבינה, ומשם בעצם אני גם דמיינתי מה אני רוצה, איזה מילים ללחן, ופניתי למאיר גולדברג המקסים. וכאן כתוב שמשותפה גם להקת סום סום. כן, אנחנו אירחנו את להקת סום סום, אנחנו הקוורטט תוקן, וזה היה שיתוף פעולה מאוד מאוד מעניין. בוא נשמע את זה. זה, כן, הרבה כלים אתניים בגלל זה. מותר לגלגל אותך לאחורה, מרים תוקן, היום את עורכת דין. כן. ילידת חיפה? אני נולדתי בכפר אבלין, בבית חולים כרמל בחיפה. גרתי בחיפה הרבה שנים, המשפחה שלי במקור מחיפה גם. חיפה היא העיר אהובה מאוד על ליבי. מה המקצוע, זמרה או עריכת דין? קודם כל, זמרת. ואחר כך עורכת דין. באיזה שטח את מתמחה? בדיני נזיקין. אם יש לכם בעיות, יש לכם את מרים תוקן תמיד, יש לך משרד משלחת. כן, יש לי עם שותפים, כמובן. וכשאת מגיעה לבית המשפט, את עם השיער ארוך או שאת אוספת לקוקו? לפעמים אוספת. כדי להיראות סולידית יותר.
אבל בואו תנגנו לנו, תשאירו פה. את כאן עם עידן תולדנו, בואי ננצל אותו. מה נעשה? זאב עם כבש, לא? כן, בטח. זה המילים שלך ושל מרים? כן, בהשראת ספר ישעיהו. וגר זאב עם כבש. כשהנביא ישעיהו הופך להיות מניפסט פוליטי. תשמעי, את, מרים תוקן, מעשירה את רפרטואר השירים הישראלי, העברי, הערבי וגם ביידיש. את יוצרת שיר ביידיש שאת המקורית שלו, המבצוע המקורי. הלחן, אני מבינה, נולד בתוך משפחת המוסיקאים שלך, דניאל גלאי. נכון. כי אשתו? רחלי היא הבת של המלחין דניאל גלאי, וקיבלנו במתנה לחן מדהים לשיר ארס אפלה תפוחון. Tate vet forun in dor
כזאת של יידיש ומוזיקה מזרחית, יש קשר מוסיקלי? יש קשר, זה לפעמים אותם סולמות, ממש סולמות מקבילים, אותה מערכת מודלית, והביצוע כמובן הוא מה שמבדיל, אבל הקשר הוא עמוק ומרים מדגימה את זה יפה מאוד. אגב, הרבה אנשים ששומעים את מרים שרה ביידיש אומרים שהמפתע שלה נהדר, רק לא ברור מאיזה שטטל. אז בואו נדבר על השטטל באמת, על חיפה. בדיוק. את שרה שיר של סמי מיכאל, אהבתי חיפה. נכון. בואי תספרי לי, גם נפגשתי פעם עם סמי מיכאל? כן, כן, וגם... בוודי? גם כן. סמי מיכאל בעצם גם הזמין אותנו לתקסים מסוימים, וגם הוא בא לראות אותנו בהופעות שלנו, ונוצר באמת קשר מאוד מאוד הדוק, ואנחנו... בעצם יש לנו זכות וכבוד גדול. גדול. וזכינו בשיר שכתב, עידן הלחין ואיבד כמובן, והנושא וחיפה... מי תרגם את זה לערבית? אנטואן שלך. נכון. אז בואו נשמע את זה, זה אשר פותח את האלבום החדש, שאהבה נפשי, ויש גם הופעה וצריך גם לדבר עליה. נכון. Let's go.
حافظنا لا חיפה. אנחנו עם מרים תוקן, ואנחנו גם עם מי שאיתה, עידן טולדנו, בערך המלחין הבית והמפיק של האלבומים. ראשית כל אני רוצה להזכיר את ההופעות שלכם. אתם ב-20 בחודש אתם בקריית אתא בספרייה העירונית, ב-23 בירושלים, במרכז ז'רר בחר, וביולי אתם בפסטיבל קול המוזיקה בגליל העליון, בכפר בלום. וזה באמת מרשים. תגידי לי, ממתי את שרה? איך התחלת? אם מותר לגלגל את הסיפור אחורה? כן, התחלתי מגיל ממש קטן. התחלתי לשיר בגיל 4 בבית. אמא גילתה את ה... אני לא אוהבת להגיד כישרון, אבל זה כאילו כישרון. את הכל, את השירה. אז עוד... ואחר כך הצטרפתי למקהלה של הכנסייה בכפר. התחלתי לקבל את התפקידי סולו כבר בגיל 12. את יכולה לשיר משהו מתוך הדברים ששרת שם? כן. תשאיר לי משהו, פסוק. כן. אל מג'דו לכ יא מודהיר אל-נור אל מג'דו ללאה פי אל-עולא ועל אל-ארד אל-סלאם ולנ מה שרת? שלום על פני כדור הארץ, על פני... על האדמה. כן. כן, הלוואי. ואחרי זה, את איפה למדת? התחלתי בעצם ללמוד בכנסייה סגנונות כאילו של שירה שונים, מערבית ומזרחית, ואחר כך במקהלה של הכפר, אל קרוואן. על ידי המאיסטרו נבי עווד, וגם בבית הספר, אבל... את גם מנגנת? אני מנגנת קצת, ממש קצת גיטרה וקלידים, אבל כאילו חובים... לא בשביל לכתוב הביתה. לא. תשמעי, אני חושבת מה אני אשמיע, יש לכם שני אלבומים, אחד לפני 6 שנים, וזה בעצם הצטלבויות של תרבויות. כן. את Crossroad of Cultures. זה אלבום שהוא אלבום המופע שיצרנו שנקרא כשביאליק ופיירוז נפגשים בעברית. וזה זכה להצלחה גדולה גם בעולם. גם בעולם, וגם אנחנו מופיעים איתו הרבה בסל תרבות לתלמידים, יהודים וערבים בארץ, וכן. אז תרשו לי לבחור מתוכו את הכניסיני. מאוד סמלי ויפה. בגרסה שלך. תודה.
שיואב חנני כבר בדרך אלינו, ואני רוצה שוב להזכיר שאתם מופיעים ב-20 ביוני בקריית אתא, ב-23 בחודש הזה בירושלים, וביולי ב-15 תגיעו לפסטיבל קול המוסיקה בגליל העליון. יש לכם אולי גם כמה הופעות שלא הזכרתי בינתיים. בחול אבל, מוזמנים לבוא לברלין בשבוע הבא. וואה, יפה. תקחי סוודר. טוב, אז אני מציעה שניקח מאלבום החדש, משאהבה נפשי, שיר שילווה אתכם. לגמרי. נכון מאוד. תפילת דרך. אמן. די כיתתה, כיתה, כיתה, תארי כיתתה, תארי כיתתה, תארי כיתתה. אנסמבל, כבר תתוקן? יהי רצון מלפניך. כולם. אדוני אלוהינו. נועה וקס. ואלוהי אבותינו, שתוליכנו לשלום, ותצעידנו לשלום, ותדריכנו לשלום. העברית שלה. ותגיענו. והלחן. שלה, נכון? הלחן של נועה וקס. ואת גם שותפה בלחן, מרים תוקן. בחלק... ואתם כולכם עשיתם את העיבוד יחד. נזכירו את השמות של, של רחלי גלאי. ונאחל לכם שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום. ברוך אתה, בבואך אלינו, יואב חנני. אהלן. מה שלומך?